זקוקים להסעה לחתונה? אוטובוס לטיול? אולי מיניבוס למסיבה? קבלו הצעות מחיר עם טופ הסעות ותחסכו בגדול. איך זה עובד? פשוט. משאירים פנייה באתר עם פרטי ההסעה או מתקשרים למוקד הטלפוני, ואנו כבר נדאג לכך שיחזרו אליכם עד 3 חברות מתאימות לבקשתכם בחינם. פשוט משווים מחירים, בוחרים ונוסעים בבטחה. מאחלים לכם נסיעה נעימה. טופ הסעות.